Body moving. אוקיי, זה כבד, אבל אני אוהב את זה. אנחנו מרגישים את זה, צד ימין, תוני קצת רעש. צד שמאל, מה איתכם? מאחור תעשו קצת רעש. ועכשיו בואו נעשה רעש בכל מקום. It's all about the hip. It's all about the hip, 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 hop, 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 hop. Roots, check the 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 roots. Bring it back. Thank you.
אתם, תעשו קצת רעש קודם כל לדביר הזה. לא, חברים, חברים, אתם חייבים לעשות על הדבר המטורף הזה, תעשו לו הרבה, הרבה,